נולדתי באלג'יריה שנת 39. כן. היה מלחמה באותו זאת. איפה באלג'יריה? וגרדיה. זה עיר בנגב, באמצע מדבר. כן. שם. היה לנו שכונה שרק יהודים לבד, ערבים לבד, נוצרים לבד. ואתם גרתם בשכונה היהודית? כן, אנחנו רק יהודים. כן. בזמן האחרון התחילו למכור להם לערבים שבורחים לפה, לצרפת בורחים לערבים. אבל כבר החזירו להם את העצמאות, כולם באו. ואת אומרת שנולדת במלחמה, את זוכרת את המלחמה? איפה אני לא... אני זוכרת שהיו מטוסים, והיה כל הזמן... היה לנו רעב, לא היה אוכל. לחם אחד נתנו לנו כל המשפחה. כמה אחים הייתם? כמה היינו? היינו 3, נכון? בזמן של מלחמה היא הייתה קטנה, לא, היא נולדה אחר כך. אז זאתי אחותי הגדולה 36, קוראים לה מרים גם, וגדלנו בגרדיה, למדנו בית ספר שם, עד גיל 16 למדתי שם, זה למדתי... באיזה בית ספר למדת? באיזה בית ספר? ספר של העיר הזו, זה בית ספר. איך קראו לבית ספר, את זוכרת? לא. בית ספר של הגרדיה, של היהודיות. בית ספר לבנות? כן. מכיתה א' עד כיתה י' בעצם למדת שם? כן, אני גד, עד גיל 16 באתי. למדנו מקצוע, תפירה, עשינו שטיחים, ולמדנו גם כל מיני דברים, לשיר, הכל. למדת תפירה, הריגה, כן? כן, וגם שטיחים. כן. בגיל 11 כבר ידעתי שטיח, היינו עושים שטיח. וואו. עשיתי 3 שטיחים למשפחה. וואו. ולמה לי לא היה לנו כסף לקנות צמר והכל. כן. אז עזרתי בשביל דודה שלי, כן. ודודה שנייה, כל אחד שטיח. בחופש הגדול, אני וחברות, 4 חודשים יש לנו חופש, כן. אז גמרנו שטיח, כל החופש. היה לנו חופש בזמן, חופש של עכשיו, של נואל, חודש של, החופש שבאמצע לומדים נוער, עושים חופש בחורף. חופשת חורף. כן, למדנו, עשינו, הבינו בבית לעשות, 2 שבועות עשינו תיקים כאלה, ככה. משהו, מרקום, שמלות, גזירה. למדתם בצרפתית? כן. ובבית איזה שפה דיברו? ערבית. ערבית, לא ערבית של היהודים. של היהודים. כן. במה היא הייתה שונה מהערבית בחוץ? במה היא הייתה שונה מהערבית בחוץ? היו שכנים שלנו ממש. היה גג על גג, יכולים לבוא אלינו. דרך הגגות. כן. אבל הערבים השכנים, במה הערבית שלהם הייתה שונה מהערבית שלכם? אני בכל זאת לא יודעת הערבית שלהם. כן. יש כאלה שלמדו והיה להם קשר, בגלל זה שלא היה לי קשר הרבה עם ערבים, אז למדתי רק ערבית שלנו. כן. אני מבינה אותם, הם לא מבינים אותי. לא מבינים? לא. לשון הקודש דיברתם? כן. לא, ערבית שהכנסנו דברים של התנ"ך והכל. כן. שנדע, אמרו שאנחנו יהודים, ובגלל זה אנחנו צריכים שלא יבינו את הערבים, נדברנו. איך קראו לאבא? אבא אברהם. אברהם מה? סלם. אברהם סלם, ובמה הוא עבד? אבא שלי היה סבל. כן. בשוק? לא,
גם בשוק, לא בשוק, בבתים היה סבל. סבל. ואיך קראו לאמא? אמא שלי קראו לה שמחה מסתורה. שמחה? מסתורה. מסורה. זה היה שם משפחה? זה היה שם משפחה? לא, זה שם של אמיתי. אז קראו לה שמחה, ואחר כך מסתורה. זה כמה דורות שנותנים את השם הזה. את השם הזה. ומאיזה משפחה היא הגיעה? היא הייתה משפחה בעיר אחרת, היו משפחת אלבז. אלבז? כן. אבא שלה קראו משה, אמא שלה מרים. איפה הם גרו הסבא וסבתא? אני נולדתי אחרי הרבה שנפטרו כבר. אבל מאיזה עיר הם הגיעו? מאלג'יריה? כן, אנחנו כמה דורות, אני דור רביעי, חמישי. לפני זה... בעיר הזה אני דור חמישי. מגרדיה? כן. ולפני זה מאיפה הגיעו המשפחות? מספרד, גירוש ספרד. היו כמה משפחות, עשו בית הקברות, מקווה, וגרו ביחד, ובית הכנסת. כן. זהו, הם ברחו מספרד, אז כמה משפחות התארגנו, 10 משפחות נגיד את זה, אז עשו בית הקברות, והיה מדבר הכל. בית הקברות, בנו מקווה, בנו בית הכנסת. כן. ולא יודעת איך שהיו מועלים, לא יודעת. אחר כך בנו בתים של כמה שנים. איך נראה הבית שלכם? תתארי לנו. ממש. הזה של הבונים, קרשים כאלה גדולים, היה גג למטה, גג לחדרים, חדרים לכל אחד היה משפחה, כל משפחה היה חדר. זה היה כאילו מין בית גדול עם חדרים. כן, כן. ואיפה היה? 3 קומות. 3 קומות. היה למטה, וזה כמה משפחות שהם היו שותפים. משפחת סלם, כל אחד יש לו חלק, כמה חדרים. ואיפה המטבח? המטבח איפה היה? המטבח היה ביחד, אני חושבת. בחוץ? לא היה מטבח, היה בטח מטבח. מטבח. בחוץ? תנור, בישלו עם גחלים ועם עצים. קנו עצים מיוחדים, שהאבים מכרו את זה, וככה בישלו. כן. חשמל לא היה גם, מים לא היה, אז הדליקו כזה עם נפט, מנורה של נפט. כן, הששיות. כן. מאיפה הביאו מים? מה? מאיפה הביאו מים? מים אנחנו קונים. יש אחד שיש לו מים, וכל השאר אין להם בבתים מים. יש לנו דוד גדול וממלאים אותו. ממלאים. כן. כן. חיבסנו מזה הכל. הכל. היינו סוחבים, לא יודעת כמה על הכל לי, משכן. היינו יכולים אצלו, לא היה ברז, אז הוא מכר את זה. חוץ מזה גם ברחובות היו מים. בברזים? כן. אתם הייתם בית דתי? כן. כן? כן. איך הייתה נראית שבת? שם כולם דתיים. כולם דתיים. איך נראית השבת אצלכם? נהדר בשבת, קידוש שבת, מתלבשים, עושים אוכל מיוחד. מה זה אוכל מיוחד? אוכל של שבת, אני יודעת, דגים וכל מיני. מה? אוכל של שבת. נגיד שבת בבוקר, איזה מאכל היה? בבוקר אנחנו תמיד שבאנו בבית הכנסת אכלנו כפר צ'ולט. צ'ולט. כן. ואיך חיממו אותו? איך חיממו אותו? לא, היה בתוך החום כבר. אכלנו את זה את זוכרת? היה בתוך הגחלים. בתוך הגחלים. כן. ואם היו רוצים נניח לשתות קפה? קפה, היה מים. לא יודעת, עשינו קפה, לא יודעת איך. השכן היה שכן ערבי שהיה עוזר לכם? היה יותר משהו. לא. בכלל, אנחנו כולנו יהודים. כולם היו יהודים בסביבה. כל השכנים היו יהודים. כן, כן. אוקיי. תספרי לי קצת על הבית. אמא היה דברים שהייתה מלמדת אתכם? היה דברים שאמא הייתה מלמדת אתכם? אני לא זכרתי כל כך אמא.
אמא מתה כשאני בת 7. בת 7. אז זהו, אני גדלתי אצל הדודים. ממה אמא נפטרה? אמא נפטרה, היה לה איזה גידול תחת השחי. אז היא הלכה, עשה דואר פרטי, וכל הכסף שלה עבדה, חסכה, ובית חולים פרטי, ובסוף שיצא לא יתרום, מי שיתרום לדם. היא הצליחה תרומות דם, ושם בשנים האלה, לא יודעת, לא ידעו לתרום דם. וגם הרופאים לא זה כל כך. זה שנת 43 ככה, 39, 43, זה לא היה. ואז היא נפטרה שם. היא נפטרה, שקיבלה דק הסריות נפטרה כבר. ב-46? ב-46? כן. ואז מה אבא עשה? כמה ילדים הייתם אז באותו זמן בבית? אנחנו רק 3 בנות. 3 בנות. כן. אחותי הגדולה ואני והיא. זהו. ומה אבא עשה אחרי שאמא נפטרה? התחתן. התחתן שוב? כן. אתם הייתם בהלוויה של אמא? אה? הייתם בהלוויה של כן, אמא? לקחו אותנו. את זוכרת את זה? כן. את יכולה לספר לנו קצת? כן. אני ראיתי את אמא שלי, מתי שזורקים אותה עם בגדים שלה. כאילו שלא, ממש כחיה. ככה דמיינתי אותה. דמיינתי שזה אמא שלי לא סתם ככה, אמא שלי עם שערות ארוכות, עם מטפחת יפה. ככה דמיינתי אותה ששמו אותה בקבר. כן. כן. והייתה 7? בטח. 7, בוכים כל הזמן, הולכים לבית הקברות. כל יום כמעט הולכים לבית הקברות. כל יום ב7? אחרי 7, אני חושבת 7. כן. והיו, את זוכרת? הייתה לי דודה שיותר גדולה מאמא שלי, אז בעלה נפטר גם לפני אמא שלי ב40 יום. אז קיבלה ישר התאבלה, גם בעלה וגם אחותה. אז היא הייתה לוקחת אותי מהבוקר עד הערב, בית הקברות בוכים. הולכים לקבר הזה, הולכים לקבר הזה. זה היה קרוב אליכם? אה? בית הקברות היה לידכם? ליד השכונה היהודית? לא, הרבה ללכת. כן. הרבה היה רחוק. וואו. ואז אחרי הכל, את אומרת, אבא התחתן שוב, כן. ואתן גדלתן אצל הדודות? כן. שאיפה הם גרו לידכם? כל אחד גר במקום אחר, אבל לא רחוק. כמעט אותו סביבה. כן, רגע. אותה סביבה. אז מי לקח אותך בעצם לבית הספר הדודות? בסוף הלכתי עוד לבית הספר פעם ראשונה, היא לקחה אותי. מי? אמא שלי עוד לא נפטרה. כשהיית בכיתה א'. כן. ואחר אז כך? לא קיבלו אותי בגלל שנולדתי בינואר. אמרו, צריכה לחכות עוד שנה. אז התאכזבתי קצת, החזירה אותי הביתה, והיה אחד, ערבי אחד, שעושה ריח והכל, והילדים פחדו ממנו. היה צועק, ופחדתי. אמא שלי, זכרונה לברכה, אמרת לי, את רואה שלא עושה כלום? הוא רק לא עושה כלום, אל תפחדי. ככה, אני זוכרת את המילים האלה. איפה הוא היה? בדרך לבית ספר. אבל היית הולכת לבד לבית ספר? כן, חברות הלכנו כל הזמן. מלווים אתכם? החברות אחת קראה לשנייה והלכנו ביחד. ולא היו מלווים אתכם? לא. לא. אתם הרגשתם לפעמים שמתייחסים אליכם אחרת כי אתם יהודים? אנחנו בזמן שלנו לא. לא. היו טובים הערבים, היו עוזרים, היו עושים לנו ניקיון, כל העבודות קשות היו עושים לנו. כן. וגרושים. נותנת להם, עושים כביסה, עושים הכל. כן. אז היה יחס טוב, היה מקרה גם שהיחס היה רע? מערבים? כן. בזמן שלנו עוד לא היה כלום. עוד לא היה. אנחנו באנו 56,
עוד לא התחיל רק אחרי שבאנו התחילו כבר לעשות אחרי שהם צרות. רצו עצמאות. כן. אבל ב-48 קרה משהו בגרדיה? היה מלחמה, לא היה אוכל, לא היה כלום. לקחו מנות, נתנו מנות, לא היה כלום. רק שמה, העיר הזאת הייתה הרבה תמרים. אז אכלנו תמרים. אכלתם תמרים. וגם חוץ מזה, הם קנו קמח, עשו אוכל לבד. עשו מהקמח גם סולת וגם של לחם. ואני כבר אפילו למדתי לעשות את זה, לטחון את זה ביד. מי לימד אותה? למדנו ככה, לימדו אותנו לכבס, לימדו אותנו הכול. מי לימדו אותך הדודות? כן. וכשאבא התחתן שוב חזרתם לגור עם אבא? כן. כן, גרנו ביחד. כן. רק אבא שלי עבד, עוד שנים אחרי זה, עבד בעיר אחרת. היה בא פעם בשבוע, פעמיים בשנה, ראש השנה ופסח. היה בא פעם בחצי שנה. ושאר הזמן? היה עובד בעיר אחרת. איפה? יין, אצל יהודים, יין וקפה. היה להם בית חרושת של קפה ויין. לא, באיזה עיר? אורן. באורן. כן. זה רחוק. כן. וואו. זה צפון. כן. כי לא הייתה עבודה בגרדיאן? אה? כי לא הייתה עבודה אצלכם? בגלל זה הוא נסע כל כך כן. רחוק? לא היה עבודה. עכשיו את אומרת... היו כולם עצמאים. הבנתי. את אומרת שאמא אמרה לך לא לפחד מהערבי ההוא, נכון? כן. והייתם הולכות לבד לבית ספר. הייתה פעם שגם ערבי נגיד ניסה לחטוף בנות? ערבים ניסו לחטוף בנות? לחטוף? לא חטפו. זוכרת אולי משהו שקרה לך? תמיד שמרו אותנו. על יד הבית שיחקנו והכל. לא הלכנו לשוק. כשגדלנו התחלנו ללכת לשוק, אבל ככה לא הלכנו. זוכרת אולי אם מישהו רצה לקחת אותך? כן. ספרי לי. פעמיים. היה גשם חזק ב-52, והגשם כיסה אותנו, לא יכולנו לעבור. לא יכולנו, שם יש ואדי, מתי שיש גשם. במטבח ככה, אם לא יורד גשם, כמו פה אותו דבר, יש שיטפונות ומלא את הכל. אז בדיוק הייתי בית ספר, גמרנו עד 4 לומדים. אנחנו לומדים עד 11 בבוקר, באים לאכול וחוזרים ב-1. כן, וחוזרים ב-11, ב-1, עד 4. אז בדודה שלי, הבן שלה, דאגה לבן שלה, הלכתי איתה לבית ספר לראות אם הוא נמצא, ולא יכולנו לחזור בחזרה. אז עשינו טרמפ ערבים. היו ערבים ואמרנו, אין לנו ברירה. אם יכולים לקחת אותנו למלון של יהודי, זאת אומרת שמלון קרוב על השכונות שלנו. אז לא אמרו לנו כלום, אמרו תיכנסו. בסוף איפה לקחו אותנו? לכפר שלהם. ושמו אותנו ויצאו ביניהם להתייעץ מה לעשות איתנו. אז אנחנו נורא פחדנו. באמת, מה יעשו לנו עכשיו? הרגו אותנו, מה? זה באמת פחד. אז ישבנו, חיכינו, עד שהשם רצה שיחזירו אותנו למלון. למה הם החליטו להחזיר אתכם? למה הם החליטו להחזיר אתכם? בגלל זה שאנחנו צריכים לחיות. זה מלמעלה הכל. הם לא עשו לכם כלום? לא. לא נגעו בנו, לא עשתה לנו כלום. השאירו אותנו באוטו, וזהו. וואו, מפחיד. בת כמה היית? בת 12, 13? אולי 15 משהו. וואו. קרה לחברות שלך גם? מה? לחברות שלך גם קרו מקרים כאלה שהערבים חטפו אותם או התחילו איתם? לא יודעת, לא סיפרו. לא סיפרו. לא אמרו. חברות שלי הלכו לפני שהמבול, לפני שהגיע אליהם פה.
כן. אני הגעה לפה, לא יכולתי לעשות. לא, בזמנים אחרים אם קרה עוד משהו כזה ששמעת. לא שמענו. לא שמעתם. אפילו שקרה, לא שמענו. שלא, היו בסדר. עד שבאנו לפה התחילו כבר צרות. באותו רגע שישראל קיבלה עצמאות, הם שינו את הפנים שלהם. התחילו כבר, אמרו, אתם תלכו לישראל, אנחנו יהרוג אתכם ונעשה אתכם חיטה. וואו. הבינו אותה באונייה, אונייה של מרתב. אז שמו אותנו עם ערבים. אתם הולכים לישראל, אתם משקרים, אתם לא הולכים לצרפת. אנחנו תלכו, אנחנו נהרוג אתכם שם. וואו. קשה. היינו חודשיים במרסיי. לקונדרנס? קודם, כן, קודם נסענו לעיר הבירה, מגרדיה זה רחוק, זה כמה ימים צריכים לעשות הפסקות בערים לפני, ואחר כך מגיעים לשם. שמה, לאלג'יר את מדברת? כן, איך נסעתם לשם? עם אוטובוס. עם אוטובוס. כן. אז אני רוצה עוד קצת, לפני שאנחנו עולות לישראל, אני רוצה עוד קצת שנשאר באלג'יריה. בגרדיה, תספרי לי קצת איך נראו אצלכם החגים, איך נראה יום כיפור בגרדיה. כיפור היה הכל שקט, לא עשינו, התלבשנו לבן, התלבשנו כל הזמן חדש. כל ראש השנה כיפור, לבשנו חדש. קנו לכם בגדים חדשים גם לראש השנה וגם ליום כיפור? כן. כן. בדים היו קונים בד ותופרים אצל התופרת. הייתם הולכים לתופרת או כן, שהדלות? תופרת. תופרת. כן. והיית הולכת לבית כנסת? כן, כמעט לא הלכנו, אבל הלכנו קצת. בחגים הלכנו. בחגים. ושמחה בתורה, וראש השנה. מה היה בשמחת תורה? אני נולדתי בבית שבית הכנסת למעלה. בבניין כן. שלכם. הייתי שומעת את הסליחות, הייתי שומעת הכל. והייתם גם אומרות סליחות, הבנות? רק הבנים אמרו סליחות או גם הבנות? בנות לא. בנות לא. ובשמחת תורה מה הייתם עושות? בשמחת תורה? עושים לנו, בתוך בית הכנסת, עושים לנשים לבד. כן. היה קלות עם הרבה זהב, יפלו כל הזמן קלות חדשות, הם באים עם קישוטים ומנשקים את התורה, כן, הולכים. מסדרים לנו בבית הכנסת מקום. ונגיד אם מי שהייתה רוצה לבוא בשבת, היה מקום קבוע לנשים? או רק לכם? כן. היה. הזקנות למשל הלכו. הלכו? הלכו לשבת. כן. אני זוכרת, הלכתי כמה פעמים גם. כן. איזה חג הכי אהבת? איזה חג הכי אהבת? כל החגים. את כל החגים? כל החגים. מה במיוחד? במיוחד? יום אחד זה יום כיפור. יום כיפור. כן. ואיך הייתם מתכוננים ליום כיפור? ככה, אוכלים בערב וכל היום צמים. הייתם עושים סליחות לפני? סליחות? כן. כפרות? כפרות? כן, כפרות. אנחנו שחטנו בבית, ניקינו את זה, מהמים עשינו כל מיני, מגרונות עשינו. כן. כן. וחנוכה? חנוכה גם היה יפה. מה היה? הכל בית יש לה של פחים ומדליקים שמן. כן. כן. והייתם מכינים איזה מאכל מיוחד לחנוכה? כן, זה הספינג', את הבזלבריה, כל הדברים. כן. בפורים? בפורים היה גם טוב. היה מנתקים, עוגיות עושים בבית. כמו פה, אותו דבר עוגיות. והייתם גם מתחפשים? לא. וקריאת מגילה? קריאת מגילה. עשו? לפעמים, אני לא יודעת אם אנחנו לשמוע, לא זוכרת.
כן. ל"ג בעומר עשיתם? כן. מה עשיתם? מדורות. עושים מסיבה, אוכלים, מזמינים את כל העיר, עושים אוכל, בשר והכל. וכולם הולכים כמה בתים שעשו, פולים והכל. כל בית עושה תזמין את כל העיר. ומכין משהו. כן, אוכלים. היו הילולות? כן, כמו פה, רבי מאיר בשמעון הכל. לרבי מאיר בעל הנס ורבי שמעון בר יוחאי? כן, וגם פורים עשינו טוב וכל. איך נראית ההילולה? את יכולה לתאר לנו קצת? הילולה יף טוב. השתתפת בהילולות? כן, השתתפנו, לא עשינו משהו מיוחד, אבל השתתפנו. מה עשו? לא יודעת, אני זוכר ששמענו את כל ההתפללים, זה השירים, כל השירים. איזה שירים? שירים מיוחד של רבי שמעון, הם בערבית מתרגמים לעברית בערבית. את יודעת לתרגם לנו? כן, כן. למדנו 2 שפות. זאת אומרת, בערבית הכניסו את המילים. היו כאלה שנוסעים לפה ובאים. היו כאלה שנוסעים ובאים להילולה וחוזרים. מפה? לשם? כן, מאלג'יריה, כן. כן. מאלג'יריה? כן. כן. היו לאן באים. הם היו נוסעים? למירון ישר. היו נוסעים למירון? ואז חוזרים לאלג'יריה? לוקח להם חודשיים האוניות ואוטובוסים. היו כאלה שגם נסעו לג'רבה? היו כאלה שגם נסעו לג'רבה? ג'רבה לא. אם נסעו במיוחד ג'רבה להילולות? בתוניס. אני יודעת. לא באלג'יריה. כן. לא, את אומרת שנסעו למירון? אנחנו נסעו רק למירון. רק למירון. ורבי מאיר בעל נס זה. מה סיפרו לך על ישראל? עשו לנו סרטים על ישראל, על איך היו תפוזים, זה כל הזמן סרטים. בבית ספר? כן. לא, בבית ספר בערב, בשכונות של היהודים, סיפרו לנו על ישראל. מי סיפרו? הייתה תנועת נוער? עשו לנו סרטים איך פה, איך בישראל. איפה הייתם נפגשים? במקום, ליד בית הכנסת, משהו מקום כזה. ומי היה עושה לכם את הסרטים? מיוחד, אנשים שיודעים. מישראל באו גם, מישראל באו הרבה שם. ישראל באו שליחים? כן. את יודעת, הם היו מטעם הסוכנות, הג'וינט? הסוכנות כן באו הרבה. הם באו. בן גוריון למשל בא אלינו במרסיי. באו שליחים קודם, את אומרת, לגרדיה. כן. כן. והם היו מראים לכם סרטים, מספרים לכם הסוכנות באים אלינו גם, לרשום אותנו, עושים בדיקות. היו באים מישראל. למשל, אני הייתי באוהלים, ועיר הבירה ב-46, רצינו לבוא במשל של אחרי עצמאות פה, רצינו לבוא ב-46, 47, הייתי. ב-48? כן, אז היה לנו 4 חודשים לחכות עד שיקרו אותנו פה למרסיי באונייה לישראל. אז היה לנו אוהלים, ואחד קוראים לה שושנה, אחד עידה, ואחד טובה. לימדו אותנו עברית. איך קראו לך כשנולדת? אני תמיד השנה. תמיד השנה. השנה? השנה, כן. השנה. שמה הפירוש? לא יודעת, על סבתא שלי אמרו השנה. זה עץ תמר, לא תמר, עץ... דקל? כן, דקל. יש לי נכדה שקוראים לה דקל. אמרתי לה, זה באמת על שם שלי. כן. דקל, כן. אז כאילו כבר שמה נתנו לכם שמות עבריים? שליחים כבר שמה נתנו לכם שמות עבריים? כן, כולם היה. יהודים תמיד נתנו שמות עבריים. ציוויה, זה...
אז בעצם התחלתם להתכונן וכבר נרשמתם לעלייה. איפה ישנת באוהלים? באלג'יר? כן, 4 חודשים ישנו, הלכנו לים ברגל, שרנו בעברית, ארץ שלנו, למדו אותנו, הפלמ"ח, למדו לנו עברית, נתנו לה אוכל, חלב מיוחד, זה היה כיף, היינו הולכים ברגל לים, אני למדתי לשחות אפילו הייתי שוחה. בים איפה? כן. באלג'יריה? כן. כן. בים, לקחו. מי לימדו אתכם? השליחים? כן, כן. השליחים מישראל. ועם מי נרשמת לעלייה? גם עם אבא והאחיות שלך? כן. היינו צריכים לעשות בדיקות, כן. אם הכל בסדר. למשל, אני ואחותי, הדם שלנו לא יהיה בסדר, אז החליפו לנו, עשו לנו זריקות. אז לא מקבלים חולים. פעם לא קיבלו חולים, לא קיבלו כלום. כן. כל צריכים לעשות בדיקות שהכל בסדר, לא קיבלו אנשים חולים. כן. אז עשו לנו זריקות, שינינו את הדם, ואחר כך חיכינו כמה, אולי חצי שנה, עד שקיבלנו את זה איך לבוא. כן. לנו גם היה אזרחית צרפתית, אז זה היה יותר קל. היינו תעודת צרפתית וזה. כן. אזרחות לכולכם הייתה, כן? צרפתית. עכשיו נסעתם באונייה למרסיי? כן. מאלג'יר. כן. שמה אותנו באונייה למטה במרתף. כן. עם הערבים. כן. והיה אסור לכם להגיד לאן אתם מתכננים לנסוע? ובמרסיי היה אלג'ירים, טוניסאים, מרוקאים. כן. היה כל צפון אפריקאים שם. כן. באיזה שנה הגעתם לקונדרנס? פה? לא, לשם, למרסיי. 55, משהו כזה. כן. כמה זמן הייתם שם? 4 חודשים. כן. היה כיף, הכי כיף. היה כיף? כן, בטח. זה כפר כזה שיש רק עצים, ים ועצים, ים ועצים. ומה עשיתם שם כל היום? לימדו אותנו עברית. היו מישראל פה. כן. כן. גם לאבא זה היה כיף? לאבא? אבא שלי, באו שמו אותנו במעברת חצרים. עכשיו את רוצה לספר על העלייה פה? כן, כן. באנו באונייה, זה לקח כמה ימים, 45. היה יפה שרו באונייה. ירושלים הייתה אונייה גדולה, בריכה. באנו בחודש פברואר, כמו עכשיו. כן. היינו באונייה, אוכל היה טוב. בקונדרנס, במרסיי, היה שלג לפני שבאנו, וכל הברזים היו סגורים. לא יכולנו להתרחץ לכלום. אז הכניסו אותנו לאונייה, איזה כיף, עשינו אמבטיות חמות והכל. כן. כן. ואז הגעתם לפה. כן. לאן הגעתם? הגענו לפה, שמו אותנו בבאר שבע, בחסירים. תשריף, השירותים בחוץ, ואמבטיה בחוץ. חשמל, אני לא יודעת אם היה לנו. אני חושבת שהיה לנו חשמל בצריף. מיטות של הסוכנות. גם הדודות שלך עלו? גם הדודות עלו איתכם? לא, כל אחד עלה בתקופה אחרת. הייתה לנו משפחה שכבר הייתה בבאר שבע, במעברה. אז ככה אנחנו, ביקשו אותנו איפה ללכת, בית שאן, קריית שמונה, מה אתם רוצים? אנחנו אומרים באר שבע, יש לנו משפחה בבאר שבע. אז הגעתם אליהם? כן, ואחרי 5 ימים, דודה שלי, זיכרון לברכה, הייתה בגבעת שמואל, אחות של אמי, אז היא באה, לקחה מונית מגבעת שמואל, לקחה אותנו אצלה לבית בגבעת שמואל. אז לא היינו בכלל כמעט בבאר שבע. באנו ישר לתל אביב.
לגבעת שמואל והכל. היא אומרת שם אין לכם עבודה, אז היא דאגה לנו שיהיה עבודה והכל. במה אבא מצא עבודה? בעבודה שבעדנו, חקלאות, טקסטיל, הכל טקסטיל, חקלאות. ואז אחרי שגרתם אצל הדודה בגבעת שמואל, אבא קנה דירה בתל אביב? לא, אבא שנשאר בבאר שבע, עם המשפחה השנייה. אז את מי היא לקחה לגבעת שמואל? רק את הבנות? כן, רק אנחנו. כן. אחותה, היא מתה ולא ראתה אותה. אז היא גם גדלה בלי הורים, לא היא ולא אחותה. אז היא חיכתה שנבוא, היא באה, לקחה מונית ספיישל, לקחה אותנו. וואו. כן. אז במה את עבדת כשהגעת זיכרונה לפה? לברכה. במה את עבדת כשהגעת לפה? פה דגים, בית חרושת דגים היה, הדודה שלי בדיוק הייתה גרה על הדגים, בית חרושת דגים. עשינו כל מיני דגים, וקופסאות והכל. אחר כך עבדתי אצל הבדואים בחקלאות. בנדורה ומלפפון. הרבי משלם לנו משכורת. כן. כן. איפה? היה, בגבעת בשטח, כן. היה שטח, רק חקלאות. את רואה עכשיו איפה שבלינסון והכל, כן. היה כל אדמה. היו פרדסים. היו שם רק... עבדתם? כן. עבדנו בפרדסים גם. וואו. כן, תפוזים. איזה מנהג אלג'יראי חשוב לך לשמר? זה מנהג. את החתונות שמה. מה, תספרי לי קצת. את החנות היו שבועיים, עושים שמח, וכל יום משחקים את הכלה, עושים שמח שבועיים, מתחילים לאפר אותה, וכל יום שמלה אחרת, מזמינה את החברות שלה, כל יום משפחה אחרת מזמינה אותה. ובסוף נותנים לנו סוכריות, זה בבוקר. זה בשבע ברכות, כן? כן? ובלילה עושים ציוום, אלה שיושנים ציוום אותם, היה משהו, הקלות שם נורא עשו חיים. ואיך מתכוננים לחתונה? כאילו הימים שלפני החתונה, מה עושים? שמחה, שמחות כל יום. מה עושים? כל יש יום שרים. חינה? יש חינה? שרים, אוכלים, אמרתי לך, מזמינים את הבנות של החברות שלה. מזמינו אותנו, כל בית מזמינה. זה לפני החתונה. כן, ואז יש את ליל הכלולות. כן. ואז? זה היה חתונה יפה. לובשים אותה כל לבן. שמה השמאלות תפרו אותה מיוחד. עם דנטל, עם ממש משהו מיוחד. זה, והבית הכנסת, הרבנים לוקחים אותה לבית של החתן. עם שירים, עם פיוטים, עם נרות. שמה באמת מי שהתחתן שמה הוא ראה יפה. מזכרת נורא. כן. אני לא התחתנתי פה. למה עוד את מתגעגעת מאלג'יריה? למה עוד את מתגעגעת מאלג'יריה? על המדבר ועל הערבים שהיו באוהלים. היו לנו חברות ערביות. דודה שלי היה לה מתפרה. היא הייתה תופרת לערבים. בשביל החג שלהם והכל. היא עשו מכונות תפירה והיו תופרים. כן. אז הלכנו לבדואים. כל הזמן הלכנו לבדואים. כן. ישבנו. כן. בית ספר למשל הלכנו הרבה ברגל ושרנו. מה שרתם? שרנו כל מיני שירים של צרפתית. המורה שרה לנו כל הדרך. המורה הייתה מלווה אתכם? כן, המורה. והולכים. והיה גם מרחצאות חמות. חמה? בכפרים. מים חמים. ככה הקימו פה בים המלח והכל. מים חמים. מעיינות. ויהודיות וערביות היו הולכות לאותן מרחצאות? יהודיות וערביות הלכו לאותן מרחצאות? לא. תמיד היינו רחוקים מהערבים. והמקווה היה בתוך הבתי מרחץ האלה?
המקווה היה בתוך העיר. לא במרחצאות, לא היה מקווה במרחצאות. לא. כן. יצא לך פעם להיות במקווה אצלכם בגרדיה? מה? יצא לך פעם ללוות מישהי למקווה בגרדיה? אמא שלי, זיכרונה לברכה, אני ליוויתי אותה. למה הייתה צריכה את ועד הכלה, עושים שמח, מלווים אותה למקווה עם שירים ועם זה, כן, סוכריות והכל הדרך. כן. כן, מלווים את החברות שלנו. וואו, יפה. איזה חג מאוד ככה חשוב לקהילה האלג'יראית? איזה חג מאוד משמעותי בקהילה האלג'יראית? אם יש איזה מנהג שאת יכולה לשתף אותנו. באמת לך סוכות, כיפורים, כל הימים הטובים האלה. בסוכות הייתם ישנים בסוכה? סוכה, עשינו סוכה, חפרנו בבור, וזה, למה הרצפה הייתה עם חול, לא היה זה. עשינו סוכה יפה. יש לנו תמונות בסוכה, אני לא יודעת. ומי היה ישן בסוכה? הדוד שלי, אבא שלי, יושבים. רק הבנים. כן, למה? גם אנחנו. גם הבנות כן, ישנו? היו עושים תמרים, חבושים, רימונים, וכשאנחנו היינו לוקחים את התמרים שמתבשלים, היינו אוכלים גונבים בסוכה. את אומרת שבסוכות הייתם שופכים סיד? כן. כן, למה? ועושים בחור, עושים ריח טוב. מה זה בחור? תספרי לנו. בחור זה כל מיני מערבבים, כל מיני דברים, כן. שיש ריחות, ועושים אותו עם האש, עם הכחלים ושמים את זה. ועושים את זה גם נגד עין הרע? כן. מי היה עושה אצלכם? כולם, הדודים, האמא שלי, החורגת הייתה עושה. הייתה עושה? כן. היו באים אליה גם? היו באים אליה גם כדי להוציא עין הרע? עושה נראה אנחנו לא עשינו. כן. אבל אמרת מקודם ששפכתם סיד בסוכות, שיהיה לבן. אז תספרי לנו את זה רגע שוב. ולפני שמתחילים את הסוכה, בערב הסוכה שופכים סיד. ועושים בחור גם. למה? מכניסים שנה טובה וערכה. כן, כן. כאילו בזכות הלבן, כן? כן. כן. תראי לי בבקשה את התמונות. את התמונות. תראי למצלמה. מי פה בתמונה? התמונה, אני, החיות שלי, זאתי, זה היא. זה בדוד שלי, זה הבן שלה. זה אני, זה אח שלי, אחותי, וזאת... כן, לכבוד מה צילמו אתכם פה? לכבוד מה צילמו אתכם? צילמו אותנו, אני אצל הצלם. לא יודעת, צילמו אותנו. הלכתם בגלל איזה אירוע חגיגי? לא. לא. רצינו להיזכר איפה יש להצביע על עצמה? תראי רגע מי את? מי את בתמונה? אני פה. איפה אני פה? כן, באמצע. כן. ותראי לי את התמונה השנייה. רגע, רק נראה את זה למצלמה. התמונה שלי עתיקה יותר, אני לא נולדתי פה. זו תמונה שאני לא נולדתי כאן. אוקיי, בסדר. כן, מי פה בתמונה? בן דוד שלי, זה בן דוד גם. זאת אמא שלי, עם התינוקת אחותי. והבת הזאתי זה הבת שלה שמתה בגיל 7. וזאת החתונה שלו, בן דוד שלי זה אח של אבא שלי. ממה הבת נפטרה? זה אחותך הבכורה בעצם. כן, לא מזמן מתה. לא, את אומרת... אחותי הבכורה. את אומרת בת שמתה בגיל 7. זאתי. זאתי, לפני לא יודעת, זה סיפרו לי, אני לא נולדתי עוד. מה קרה? אבא שלי סיפר לי. שמה? שהילדה מתה בגיל 7. ממה? לא יודעת. לא היו מבינים אותה בכלל, הייתה
ילדה משונה, אומר לי. לא אהבו את השפה שלה, ככה אבא שלי זכרון ברכה אמר. זאתי מרים אחותי שנפטרה, התינוקת. זה החתונה שלהם, זה מי הם? בת דוד שלי. מי התחתנו? רגע, נראה את אלה, זה החתונה של בן דוד שלי. זה אחרי החתונה, למחרת. כן. כן, זאת החתונה, זה בן דוד שלי. כן. אבא שלו, אבא שלי אני רק אחר. אראה רגע על המצלמה. כן, זאת הכלה יום אחרי החתונה. וזה החתן, הם נראים ילדים. רגע, תשאירי לי ישר. ככה היו מתחתנים. בני כמה הם היו? 15, 16, משהו. אולי הוא ב-17, משהו. כן. היה לך שיר שהייתם שרים, את אומרת. מה של החתונה? גם של החתונה, תספרי לנו. יש שיר? שיר בערבית. או השיר הקבוע שלכם בדרך מבית ספר? זוכרת אותו? בית ספר, יש הרבה שירים. זכרתי את הכל. רגע. שכחתי כל השירים. בסדר. בסדר, לא נורא. לא נורא. אני שרה את הזה. על הזנפון de la patrie, של הזה, על הזנפון בחגיגה של ה-20. על הזנפון de la patrie, est arrivé, sanglant élevé, les sanglant élevé. זה אחר. מתי היו שרים את זה? כן. מתי? בבית ספר. בבית ספר. La victoire chanta des eaux de la verrière et la vérité. גם הוויקטוריה זה הזיכרון, זאת אומרת השירים שזכו, של הפטריוטים. כן. La victoire chanta nous eaux la verrière, la vérité. טוב, בסדר. שושנה, יש עוד משהו שחשוב שנדע על העדה האלג'יראית? שאת יכולה לשתף אותנו? מה? כל דבר שחשוב לך שנכיר על העדה. שיר? שיר? גם היו לכם שירים מיוחדים, פיוטים בבית נגיד? כן. כן? איזה? לחתונה, לחתונה. לכלה, כן. שרים לה בליל הראשון שיושן אצל חברה. وين البات ويلة حليل وين البات مانا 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 ما وين البات فرشت من الحرير ومخدات انا مانا مانا ما امان امان شاشرة خزيبة الله. מה הפירוש? זאת אומרת, איפה נשען בלילה? זאת אומרת, הלילה נופל ואיפה נשען? מיטה, כריות לבן, שיהיה כריות ולבן. שרצו לשמח את הכלה? כן. כאילו לעודד אותה לקראת כן, היו ארוכים השירים. היו דרבוקה ושירים, כל הלילה שרים. מי היו שרים לכלה? נשים היו שרות לה? אנחנו. החברות? הבנות, כן. ולבנות היו חברות שהיו שרות ולחתן היו בנים ששרים? החתן בבית שלו. בבית שלו. והחתן, אם מזמינים אותה גם בבית שלה, 7 ברכות ובכל מקום. אצלנו 7 ברכות היה לפני החתונה. לפני החתונה? השבת או ה7 ברכות? השבת זה שבת אחרי החתונה גם. שבת חתן. אבל 7 ברכות עושים את זה לפני החתונה. לפני, כן.
שאז עושים לחתן והכלה ביחד או בנפרד? השבע ברכות לפני החתונה זה ביחד או בנפרד לחתן והכלה? כל אחד נפרד. כל אחד בבית שלו. שם היו שומרים מזנון אחד לבתי שיש לה נידה, מזנון אחד עם הגבר. היו שומרים ממש, כן. שומרים את הנידה היא הייתה בחדר אחר? כן, כן. ונידה זה מזרון אחר. כן. הם מכינים לה מזרון של ראשוני ובעלה, כן. ממזרון. כן. מכינים כבר זה. ואסור לה לדבר אסור שיגע בה בכלל. בנידה. כל הזמן שהייתה עם מחזור, אסור לגבר ייגע בה. כן. והיו חמות שמה, היו שומרים נורא שלא יתערברו ולא יגנבו ככה, ממש. שמה לא היה כל אחד בית לבד, היו מחמה. וחמה שמרה שיהיו כשרות, שלא יעשו זה. כן, וואו. כמו פה הדתיים, כן. שהם ממש מתחת לבד. נכון, רק אין שמרו פה נורא, חמה שתשמעו. שמרו למקווה הלכו גם כן אחרי שבועיים, שבועיים, כן, כן, אחרי לידה מקווה. כן. אישה אחרי לידה, היו באים לעשות לה... נגיד, בן זה 40 יום, כן. אם זה בת 3 חודשים, 3 חודשים. כן, כמעט 90 יום היא הייתה צריכה כן, להיות. כן. כן, בת, למה שהיא צריכה גם וסת, היא צריכה הכל. הבן זה מהר נגמר. ואז כאילו על זה היא סופרת את כל הימים כן. האלה, גם על זה שהבת שלה עוד תהיה נידה, כן? כן. כן. והיו עושים משהו ליולדת, לכבוד היולדת? עושים ברית, עושים אם זה בן ברית, אם זה בת, זה שמחים. בדרך כלל אהבו בנים שמה. כן. ועשו בבוקר פול. בבוקר ב7 היה ברית. כן. באים מבית הכנסת ישר. אבל ליולדת, היו עושים איזה טקס או משהו כדי לברך אותה, כדי לחזק אותה? היולדת היו מבקרים אותה, מפנקים אותה, עושים לה אוכל מיוחד. כן. הרבה חמאה ודברים, חלב שיהיה לה חלב שמן. כן. ושאני אומרת לילדים, תאכלו חלב, תאכלו זה. כן. שילה. היה פתגמים שאת זוכרת אולי שהדודות לימדו אותך, או אבא, שאת יכולה ללמד אותנו? לא זוכרת בכלל, אני לא יודעת. מה היו אומרים נגיד שתהיה דרך צלחה? היה משהו? מה? שמבקשים סליחה? לא, דרך צלחה. כאילו נגיד מישהו יוצא לדרך, היו נותנים לו משהו ביד, כן, אומרים לו משהו. שופכים מים, שופכים מים. שהוא יחזר. כן, כן. כן. הוא יוצא מהבית, שופכים מים. שופכים אחריו, כן? כן. ונגיד מתי שמת מישהו גם, שופכים כל המים שבבית. את כל המים שבבית שופכים, כן, מישהו מת. שם מתים בבתים. הכל, זאת אומרת, טומאה בבתים. כן. לא היו מתים בבית חולים, בבית היו מתים. אז היו שופכים כדי לטהר. כן. כן. והיה משהו שהיו אומרים, נניח אם מישהו חולם חלום רע, חלום טוב, שישם חלום רע. אם חלום חיר, חלום שלום. היו אומרים שיהיה טוב וזה. אמרת לנו עכשיו חלום טוב, חלום כן. שלום. כן. היה עוד משהו שהיו אומרים למישהו, נגיד, כדי לשמור עליו, מעין הרע? הם עושים בחור כזה של עין הרע, עושים, תולים לו משהו, מה? תולים זה, משהו 5 או מה, תורם לו משהו שלא יעשו לו עין הרע. חמסה? כן, והיה כתוב עליה משהו? כן. גם חמסה וגם זה של הים, איך קוראים להם? דג. עין? לא הדברים שהם עושים בים, צדף? כן. זפים ודברים כאלה.
תולים? יש דברים, כן, שמים. מעניין מאוד. היו שרים שירים לילדים. מה? התינוק שנולד, שרים לו, מה? היה שיר מיוחד? כן. את יכולה לשיר לנו? היי. שיר, אני שרתי לזה שנולדו, הייתי שרה. אמלי, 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 ולתני מולנה, אמלי, ולתנה, אמלי, בשביל סבתא חשנה, זאת אומרת, ננה חשנה, לחמוס עלי, לחמוס עלי. וככה, מה זה בעברית? את יכולה לתרגם לנו? הילד שיצליח, שיהיה גיבור, שיאהוב, שיבוא למשפחה, לסבתא, יפה. שיבוא ברגליים. אני עושה להם גם מים פה וגם בידיים, מים? כן. למה שמים פה? שהם יבואו ברגל, שהם יבואו לבקר. וסוכר נותנים להם גם, לתינוקות? כן. פעם ראשונה שבהם. כן. שבאים לסבתא. אמן. תודה רבה. היה לנו מאוד מעניין. אני רק רוצה לסיום, אם את יכולה לתת לנו מסר, ככה לכל מי ששומע את הרעיון הזה, מניסיון החיים שלך. ניסיון. מסר לחיים. מסר לחיים. מסר לחיים. שאהבה וסבלנות, אהבה ובריאות. כל אמן. הדברים האלה. הכי חשובים. כן.